Hello, good morning. Good morning. I am Michael Simpson, Lord Michael Simpson. Lord. I am the director of the Voluntary Association for Old, Brave Jewish Terrorists who founded this wonderful, overheated country, and I need a short-term loan in cash. Please sit down, Lord Simpson. Thank you. How much do you need? 2 million euros, por favor. זה שוד! זה שוד! האיש הזה שודד את הבן! זה שוד! What on earth is going on? יש לו רובה! יש לו רובה! זה שוד! תראה מה יש לו! זה שוד! אנא מנהל! למה אתה מחכה? מנהל! אנא מנהל! כולם להירגע! נשכב! יש לו שוד! אתה לא רואה! זה שוד! כולם להירגע! כולם להירגע! כולם להירגע! אתם סגורים כולכם בכלוב, כולם להירגע! אף אחד שלא יזוז. אני כבר אמרתי להם. זה ניק. מה בדיוק ראית, ניק?